אהרון, וינוסו משנאיך מפניך. מי הם משנאיך? רש"י, אלו שונאי ישראל, שכל השונא את ישראל שונא את מי שאמר ויהי העולם, שנאמר ומשנאיך נשאו ראש, ומהם על עמך יערימו סוד. אם כן, מפורש בפסוק השני, משנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד. מי ששונא את עם ישראל, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. פסוק מאוד מכריע, כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. תהילים פ"ג ג', זה סוד ההתנגדות לעם ישראל, זה סוד האנטישמיות שאין לה אח ורע בכל ההיסטוריה האנושית. יש הרבה גזענות, יש הרבה מלחמות, אבל כמו אנטישמיות אין. אומר הרב קוק בספרו מדבר שור, עמוד קנ"ד, הנה התנגדות אל ישראל כוללת לבד ההתנגדות אל ישראל בעצמם, גם כן התנגדות אל כלל תכלית השם יתברך מבריאה. ריבונו של עולם ברא את העולם למטרה מסוימת. הם אומרים שהעולם יישאר, אבל לא למטרה שהשם קבע. כיוון שעל ישראל החובה ויכולת לתקן עולם ומלכותו יתברך, במלכותו יתברך. זה תפקיד עם ישראל, מלכות השם בעולם. ושכר לגוי, ממלכת כהנים וגוי קדוש. על כן אמרו חז"ל, הוא מביא את רש"י, שכל השונא את ישראל שונא את מי שאמר ויהי העולם. לשונם ז"ל מדויק מאוד, כי על ידי התנגדות לישראל הוא מנגד את כל העולם ומציאותו, שברצון השם יתברך יסד שימצא העולם באופן שיתוקנו כל העמים על ידי ישראל. אם כן, הוא מנגד לרצון מציאות השם יתברך בעולם. אם כן, הוא ממש מנגד למי שאמר ויהי העולם. פירוש, לתכלית הוויית העולם כולו. כלומר, שני דברים. א', ריבונו של עולם ברא את העולם למטרה מסוימת. נו, בוודאי. סתם ככה. ב', המטרה הזאת היא גילוי השם בעולם,
שכינה בתחתונים, דירה בתחתונים, והארץ יירה מכבודו. ג', מי שממונה על זה, זה עם ישראל. עם ישראל הוא צריך להיות המעבר המרומם את כל העמים. והנה, התכלית של ישראל, שהם קרובים לו יתברך, ודבקים בשמו, זה גלוי וניכר. זה כולם רואים. שם ישראל דבק בשם, כולם רואים. אבל הדבר הצפון שעתיד כל העולם כולו יתקן על ידי ישראל, דבר זה הוא עוד צפון ולעולם מקיף שדרחמנה. זה הם לא יודעים. גם לא יודעים איך. גם אנחנו לא יודעים איך. אנחנו לא יודעים איך נתקן את העולם. איך נתקן את עם ישראל, יודעים. על ידי אהבה ואמונה. אבל איך נתקן את העולם, אנחנו לא יודעים. זה צפון. ובוודאי שהגויים לא יודעים בכלל שנתקן את העולם. והנה יש ישראל עצמם, היינו ממש עם ישראל, ויש שם ישראל, כי זה הפסוק. ולא ייזכר שם ישראל עוד. מה זה שם ישראל? עם ישראל. לא. שם ישראל. ושם ישראל, הכוונה, ההדרכה של ישראל, ההדרכות של ישראל, ומידותיהם ואמונתם, שתתפשט בכל העמים, שיזרח אור השם, ויתוקן הכל במלכות השם, מלכותו ידברה. השם של אדם, זה מה שידוע ממנו. יש בן אדם, אני לא מכיר אותו. בכלל אי אפשר להכיר בן אדם. אדם זה סודי. גם מי שנשוי 50 שנה עם אשתו, הוא לא מכיר. אבל יש לו מגע, יש לו קשר, יש דיבור. זה נקרא שם. אז יש עם ישראל, ויש שם ישראל. שם ישראל זה תיקון העולם כולו. וזה שכתוב. כי הנה אויביך יהמיון, היינו המתקוממים כנגד ישראל, שהם אויבים בגלוי. זה פשוט. שהרי נראה לכל קרבתם של ישראל אליך. ויש בזה עוד שנאה פנימית. למנוע פעולת ישראל בתיקון האומות במיטתו יתברך. כלומר, א', שונאים את עם ישראל, כי עם ישראל דבק בשם. זה מפריע להם. עוד יותר, שונאים את עם ישראל, כי עם ישראל יתקן את העולם כולו במלכות שדי. על זה אמר, ומסנך נשאו ראש, ומפרש בפועל, על עמך ירים וסוד. זה דבר ראשון. עושים תכנונים, סודות, לחסל את עם ישראל. אבל בזה, לא את עמך בלבד הם פוגעים, כי ממילא נמשכת עצתם הרעה על צפוניך. כי הנה אויביך ימיים, ומסנך נשאו ראש, על עמך ירים וסוד, והתייעצו על צפוניך. דבר צפון. על העצה הצפונה שלך, שעתידה להתגדול לקץ הימים, עת יזרח כבוד השם על עמו ישראל, ומציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, לכל העמים.
אמר לוחו ונחידה מגוי היינו מצד עצמותם של ישראל אבל תחתיתם גם כן שלא יזכר שם ישראל עוד פירוש השם והדעת והתלמוד של ישראל שעתיד להאיר על כל העולם כולו בגאון השם זה ירצו להשכיח על כן מהרה תנקום נקמתם גם בעולם הזה למען טובת כלל העולם שביקשו למנוע נגד התכלית העליונה מפלא יועץ ברוך השם הבנו רוצים לחסל את עם ישראל ורוצים לחסל את המטרה של עם ישראל את עם ישראל של עצמו העם הזה מעצבן העם הזה מגילת אסתר וזה המפוזר ומפורד ודתיהם שונות מכל העם איזה טיפוסים מוזרים לא נורמליים אבל יש יותר חמור הם רוצים וזו מטרתם וזו תפקידם וזו חובתם לתקן את כל העולם האם הגויים מודעים לכך או לא מודעים אולי כן אולי לא יש כאלה יש כאלה למה נקרא הר סיני? אומרים חז"ל, משם ירדה סינה לעולם. שבת פתת עמוד א'. העולם כולו שונא אותנו בגלל מה שהיה בהר סיני. בגלל התורה שאנחנו מובילים. יש גם גויים שאוהבים אותנו. כי הם אוהבים את הצדק ואת היושר, נכון? ברוך השם, חסידי אומות העולם, הגיעת הרב קוק. תדעו לכם, שבזה שאתם מחללים שבת, אתם מזיקים לחזון של תחיית האומה. כי אנחנו זקוקים לגויים, לעזור. והגויים עוזרים כי הם אוהבים את עם ישראל. אבל אם אתם מחללים שבת ביניהם, אתם לא עם ישראל. לכן, הם לא יעזרו. זאת אומרת, זה נימוק לאומי. למה לשמור שבת? כמובן, הנימוק העיקרי, קדוש ברוך הוא ציווה. אבל כל אדם, לפי הבנתו. הר סיני, ירדה סינה לעולם. הלכה, עשיו שונא ליעקב. אל תתבלבל, הוא שונא. אבל כתוב, האיש הכהו, נקודות, טוק, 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 טוק. זה לא בדיוק, האיש הכהו. רצה להחנוק אותו, להרוג אותו, לנשוך אותו. אל תאמין. האנטישמיות, כמובן האנטישמים, באופן פשוט, הם לא אומרים את זה. מאמר, החיות הישראלית, של רב ציודה, נתיבות ישראל, ב' קוף חף א'. הגויים, אנטישמים. ויש להם הנמקות מלאכותיות וסותרות. וכל ההנמקות האלה, לא שוות כלום, או שווה קצת. אין כוחה של כל אחד מהן יפה, אלא למצב של סביבה ידועה, של זמן ומקום ידוע. כלומר, הטיעונים שלהם, כל טיעון שווה במצב מסוים. למשל, הסתגלותם והתאמותם את תנאי החיים. הם מעצבנים, הם מסתגלים, הם נראים אמריקאים, הם נראים גרמנים, מתאימה לארץ אותם. נדרש, הולכים לבתי קרקסאות, לבתי... קרקסאות... תיאטראות, הם שם, בכל מקום.
יהודים, יהודים. הם מתערבים בתוכנו. מעצבן. או התנקרותם אל הסביבה והתבדלותם אופיהם המיוחד ואופני החיים מיוחדים. תראו איזה אנשים. ארזים עם הכיפה שלהם, עם הפאות שלהם, עם הזקן שלהם, עם התפילין, עם הטלית, עם הבגד הארוך, והם אוכלים את זה ולא אוכלים את זה, ומדליקים נרות, זה פסיכים. לא, אנשים האלה. רגע, תחליטו. זה בגלל שאנחנו מתבדלים? או בגלל שאנחנו מתערבים? תלוי. יש מקומות כאלה, יש מקומות כאלה. כישרונות מעשיותם ורוחניותם היתרה. הם אנשים מעשיים, כישרוניים, מזיזים דברים, מארגנים דברים, ומדע ותעשייה וחקלאות. אוף! לא, הם רוחניות, רוחניים. הם בטלנים, הם לא תורמים לחברה. לא, הם משתלטים על החברה. רכושנותם וסחרנותם. הם קפיטליסטים, הם פריאזיסטים, הם גונבים את כל הכסף של כל המין האנושי. לא, עממיות ופשטנות. הם פשוטים, הם עממיים, הם לא תורמים לחברה, הם בטלנים וזה. חבר'ה, תחליטו. אנחנו קפיטליסטים או פרולטריון? אנחנו מעשיים או רוחניים? אנחנו מסתגלים או אנחנו מתבודדים? לא משנה. כל פעם תירוץ אחר. כלומר, זה תירוצים, זה תואנות. הם מפחדים מעם ישראל. איגרת תימן בהוצאת רמב״ם לעם, קופתת וב, כאשר ייחדנו השם במצוותיו וחוקותיו ונגלתה רוממותנו על כל השאר במשפטיו ותורותיו, השם בחר בנו, ייחד אותנו בתורה ובמצוות, ובזה רוממתנו מכל הלשונות, שנו אותנו כל העמים על כך בקנאותם ותאייתם, ונחלצו מלכי הארץ לרודפנו בגללו ברשע ובזדון. כאשר ראו את הרוממות הרוחנית של עם ישראל, תקפו. ברצותה להתקומם נגד השם, אשר אין יכולת להתקומם נגדו. מה הם יכולים? לראות פגזים לשמיים נגד השם? אלא כל מלך, אלם, או עיקש, או עריץ, ואז עושה את מטרתו הראשונה והחשובה בענייניו, לסתור את תורתנו ולבטל את דתנו בהכרח ובאונס ובחורף. כל מלך שיש לו כוח, לא איזה חלשוש, לא עושה עוד כלום, עיקש, עריץ, המטרה הראשונה שלו בחיים זה לסתור תורתנו, לבטל את דתנו בהכרח ובאונס ובחרב. כגון, המלאק, מה עשינו לו? וסיסרה, מה עשינו לו? וסנחריב, ונבוכדנצר, וטיטוס, ואדריאנוס, וזולתם, מכל הדומים להם. ספר גבורות השם למהר"ל. על הפסוק ביקש לבן לעקור את הכל. מה זה את הכל? את יעקב.
למה זה יקרה הכל? דע! כי יש לישראל מתנגדים. כי זה ידעתי את זה בלי אמר. אבל אתה לא נותן לגמור את הפסוק. דע! כי יש לישראל מתנגדים. לא כמו שאר מתנגדים שבאו בשביל סיבה. אבל יש להם שונאים ואויבים מבלי סיבה. האויבים, הגויים, צוררים אחד את השני, יש להם סיבה. הרוסים מפחדים מהשתלטות האיחוד האירופאי, והאוקראינים מפחדים מהשתלטות רוסיה, תלוי איזה חלק, אוקראינה מזרחית פרו-רוסים, אוקראינה מערבית פרו-אירופאית, ומציקים אחד לשני. אז יש איזה סיבה. אבל כלפינו, זה בלי סיבה. וכן סינל של לבן הייתה גם כן, מבלי סיבה. מה יעקב עשה לו? כי לא עשה לו יעקב אלא טובות, גדולות, ולבן רדף אחריו. הלבן היה עני. במקום רועים שלח בנותיו לראות. היה עשיר. הוא התחתן עם ביתו, התחתן עם ביתו, עשה אותו עשיר. אז למה אתה שונא אותו? ומה שאמר לבן, הבנים בניי, והבנות בנותיי. סתם צביעות. כאשר הפך הקדוש ברוך הוא את מחשבתו בחלום הלילה ואמר לו, ישמר לך. ואם השם לא הזהיר אותו, לא היו בנים בניו, ולא הבנות בנותיו. השם אמר לו, יזהר. אל תעשה כלום. הבנים בניי, השם לא יאמר לו, היורג, ביקש לעקור את הכל. אורות התחייה, בית. האלילות הרגישה בישראל, ביהדות, את אויבתה היותר גדולה, את הכוח. אשר לפי מידת היגלותו יצר לה, יצר לאלילות העולם. לא יהיה להם מקום בעולם. אתם לא נותנים. אתם לא נותנים לאלילות להתפשט. ותצא שנאה אינסטינקטיבית עזה לישראל מכל הגויים. זה אינסטינקטיבי. כמובן, אחר כך באים הפילוסופים ומסבירים, עממיותם, גדלותם, קפיטליסטים, סוציאליסטים, כן. אבל זה אינסטינקטיבי. אמינות, נצרות. אף על פי שהשתדלה להיזנזר מן האליליות הרשמית. תשאל נוצרי, אתה אלילי? לא. אז למה אתם עובדים פסל? למה זה לא זה? אז למה אתם אומרים שהאדם הזה הוא אל? אוי, לא זה לא. תגיד להם אתם אלילים? לא הסכים. משתדלים. זה לא עוזר, הם אלילים. המוסלמים יודעים שהנוצרים אלילים. הם קוראים להם כפר, כופר. מוסלמי צריך לעשות ברית מילה, הוא לא מבקש מרופא נוצרי, הרי הוא כפר, הוא יהודי, בגיל 13. בפועל עושים הרבה לפני כן. מכל מקום נוסדה הנצרות על בסיסים קרובים לאליליים. רשמית, כלפי חוץ, הם לא אלילים, אבל בפנים, האידיאולוגיה, המחשבה, האידאל, האמונה, היא אלילית. הם אליליים מחופשים למאמיני אמונת היחוד. לא הייתה יכולה להתפלש בתוך אומות אליליות, אשר האליליות
חדרה לתוך חיות נשמתן, דמם ובשרם. אתם הנוצרים, רוצים לחדור בעולם האלילי? זה לא יעבור אם אתם לא אליליים. האלילות זה לא איזה דבר חיצוני. זה נשמתם, דמם ובשרם. זה החיים שלהם. אז אתם צריכים להיות אליליים. כי אם בכך תעלה, סגנון אלילי. לרדיפתה, השטחת סגנונה. כדי שהסגנון הנוצרי יחדור בעמים האליליים, היא צריכה לדבר אלילי. עכשיו, יודעתי, יפה, הנצרות, שאם באפס יד יתמסמס ויחלה הסגנון האלילי הרפוד לה, אם הצד האלילי שבנצרות נעלם, כלומר שיש אדם אל ואל אדם וכל האלילות הזאת, לא תמצא עוד מעמד בחיים למטבע המיוחדת. אם הנצרות נתנקה מן האלילות, היא כבר לא נצרות. מה היא? ותוכרח להיבלה בליה רוחנית ביהדות מקורה. אם הנצרות משתחררת מן האלילות, היא הופכת ליהדות מקורה. כי הנצרות זה יהדות פלוס אלילות. סלט. אם אתה מוציא את האלילות, נשאר יהדות. כן. למה זה לא ככה באסלאם? האסלאם הוא לא אלילי. האסלאם לא נבלע ביהדות. כי הוא לא נולד מהיהדות. הם דת לחוד. הנצרות זה יהדות מתוקנת. תנ"ך נוצרי, ברית ישנה, ברית חדשה. הם טוענים שהם רצף של היהדות. הוא רוצה להבין נצרות ואסלאם. על כן, עומדת היא גם כן על נפשה, ואתם ותמלא שנאת מוות ליהדות ולישראל מחזיקיה. היא מפחדת שנבלע אותם. אבל היא תצטרך להשתחרר מן האלילות שלה. יש כבר הרבה אנשים ממקור נוצרי וזה, נמאס להם האלילות הזאת. הפרוטסטנטים אמרו, לא, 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 בלי תמונות, בלי פסלים, בלי כלום. גם הם נוצרים, אבל לא תמונות, זה אלילי. אבל אם הנצרות תשתחרר מהאלילות, היא תחזור לעם ישראל. מלחמת הקיום מלמדת המון בלתי מלומד לעמוד על נפשם בבחינתם הרוחנית. ההמון, העם, באופן אינסטינקטיבי, הוא לא מלומד. הוא שונא את עם ישראל כי זה פיקוח נפש שלו. רק אחרי אשר הנטיות הללו יוצאות אל החיים, אנטישמיות, הורגים, רוצחים, ומחוללות מעשים כבירים, הורגים, 100,000 יהודים, 200,000 יהודים, 500,000, 6,000,000. אז באים פילוסופים, חוקרי הנפש וטבע העמים, ומגלים את חוכמתה של ההכרה האינסטינקטיבית אשר הקדים ההמון הולך אחר רגשותיו. שכוח המון באופן אינסטינקטיבי הגעת בול למטרה לחסל את עם ישראל.
המדע. אנשים משכילים, הנוצרים, יבשם, יעדן את הנטיות הטבעיות, וכפי האפשרי, ייתן להם צורה תרבותית ומוסרית. הם לא יגידו, אנחנו שונאים את עם ישראל, כי אנחנו רוצים להיות אליליים, והם מפריעים. מי יגיד את זה? אלא הם אומרים, הם קפיטליסטים, פרוטוקול זקני ציון, איך לגרוף את כל הכסף העולמי. לא, הם עניים, הם חיים על חשבוננו, על חשבון הרווחה שלנו, הם מוזרים, הם זה. אחר כך, הסברים שונים וסותרים, כדי להראות נחמד, צוואה של היטלר. מסרתי כל חיי להגן על המין האנושי. ראיתי במו עיניי שאם היהודים ימשיכו להשתלט, הרחובות מלאי ילדים נרצחים ונשים נרצחות. לכן אמרתי, אני אמסור כל חיי ללחם נגדם, וזו הצוואה שלי. כל אחד יקדיש כל חייו לחסל את העם הזה. אי אפשר לעקור, לא אקרן ממקומם, אלא מייפות אותם, צורה יפה, כי עצומות הן ממנו. אי אפשר לעקור. האלילים הם אלילים. לכם רטפו אותנו, עכשיו זה הנצרות, שגם היא אלילית. אורות ישראל ה-ט-ו. עד תור הגאולה העתידה, השפענו על העולם רק לימודי חובות, מוסר וצדק, היוצא מדעת אלוקים אמת. זה אסור, זה אסור. לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תחמוד. תעשה חסד, תעזור, ואהבת. אתם משגעים לנו את השכל. תנו לנו לחיות. תנו לנו לגנוב, נו מה. נחמד לגנוב. רובין הוד, עם הכובע הוורוד, הירוק, גונב מהשירים, נותן לעניים, שקויח, שקויח. זה יפה מאוד. ובכלל, אמרו, הרכוש הפרטי זה גזל. למה זה שלך, הרב שלי? לנאוף. למה אתם לא נותנים לנאוף? למה, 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 אתה משעמם אותה אישה מזגת זה? החלפות, משהו אחר. יום אחד אתה אוכל קוסקוס, יום אחד אתה אוכל שולד. תנו לנו לחיות. אתם ממלאים את העולם חובות. ואתם מצליחים לשכנע את האנשים. ואנשים בולעים את השקרים שלכם. ואתם עושים שטיפת מוח. אתם הורסים לנו את החיים. הכל אסור, הכל אסור. וחובות אין העולם רוצה לקבל. ואם הוא מקבל, נשאר בלב טינה על המעורר הראשי לידיעת החובה, שאינה נותנת לנפש הברברית להתפשט בכל מאווייה. זאת אומרת, או שהם אומרים, אנחנו לא מקשיבים לכם עם כל החובות שלכם, אתם מפריעים לנו, נהרוג אתכם. או שמקבלים את החובות, אבל הם מלזם, בגללכם אנחנו חובות, הרסתם את החיים. אבל בבוא התור של אור העולם להיגלות, יוודע לעולם שדרכי החיים של העונג האמיתי אנחנו משפיעים בעולם את עושר החיים הנותן
לא ערכו. בסוף הם יכירו ויוחזו 10 אנשים מכל אומות העולם, בכנף בגד איש יהודי, ויאמרו לו, תלמד אותנו. הם יבינו שמה שאנחנו מלמדים זה העונג, זה העושר של העולם. אבל זה עיקר זמן. יש בודדים, חסידי אומות העולם, יוסי דופן, אבל הגויים, זה לא ככה. כמובן, הם לא יגידו בפירוש, אנחנו שונאים את עם ישראל. יש אומרים, קלקלתם את העולם. זה סיבת האנטישמיות. כל אומות העולם אנטישמיות. הליגה נגד השמצה. ליג against defamation. 11 שאלות אנטישמיות. מה אתם עונים? היהודים משתלטים, היהודים חודרים, היהודים... וזה. מי שעונה על 11 שאלות? אנטישמי. אף שאלה? פילושמי. חצי חצי. חצי חצי. 5 שאלות. רבע המין האנושי. 2 מיליארד אנשים. אנטישמי. 50%, 4 מיליארד אנשים, חצי אנטישמי. 2 מיליארד אנשים, פילושמי. יש מדינות שאין אף יהודי, לא יודע, אסיה רחוקה. גם הם אנטישמי. יוצא ששלושת רבעי המין האנושי אנטישמי. זה מדד האנטישמיות. כל מדינה, האם הם אנטישמים 4%, 8%, 14%, 90%. הכי אנטישמים על פני כל כדור הארץ, 97% יהודה ושומרון. ראו, הוזהרתם. מה שאתה עובר ברחוב ולא עושים לך צרות, זה בגלל המחנכים, הלבושים ירוק. הם מחנכים טובים מאוד. 97%, לא אמרתי 97% רוצחים, אבל אנטישמי. אבל למה, למה? מה עשינו לכם? הסברנו להם. גם הגרא בהגדת פסח אומר את זה. שכחתי איפה, לא משנה. ולכן, אנא להתכונן נפשית, שעד אשר ימלא העולם דעת, וכולם ידועות עם מגדול וגדול למדינה ארץ ודעת, וקדים להם יחסים, הגויים ישנאו אותנו. אתם חושבים שהאמריקאים לא שונאים אותנו? בוודאי הם שונאים. אבל הם ידידים. כי זה האינטרס שלהם. הם שונאים אותנו. במודע או לא במודע? עוד פעם. יש חסידי אומות העולם. נכון. יש קויה. אז מי אוהב אותנו? עם ישראל אוהב אותנו. אנא לא לשנוא יהודים. זה לא כדאי. אנחנו יוצאים ידי חובה. יש לנו מספיק שונאים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואנחנו אוהבים את עצמנו. אנחנו לא יכולים להרשות לנו לוקסוס לשנוא אחד את השני. רגע, וכשתימלא הארץ דעת את השם וכל הגויים יאהבו אותנו, סוף סוף נוכל לזה קצת
לשנוא. כן, לשנוא את העוול, וכן הלאה וכן הלאה. כשהייתי קטן קראתי סיפור, לא זוכר. שואלים את הרב, ברכה, ברכה. הרב, יש לו גם ברכה? שהשם ישמור על הצער של רוסיה? הוא בוודאי, יהי רצון שהשם ישמור את הצער של רוסיה רחוק רחוק מאיתנו. זהו, הבנתם את הרמז. עד כאן.